שלום חברים, לחלק 2 בהפלפה ארנבה עם הפושעת. חלק מכם אוהבים אותה הרבה, חלק מכם מכירים אותה, פושעת, חלק מכם לא מכירים אותה. היא פושעת ענקית והיא ארנבת שלי, ועכשיו היא יוצאת למטבח. אז בואו נלך למטבח. הנה אני במטבח עם סלחה הארנבה פאפה. אז בואו לעוד חלק על הארנבת שלי. חלק 3.